סרטון חדש. חבר'ה, עכשיו אני מחכה גם איתכם בדיוק עוד דקה ו10 שניות. ואני מחכה איתכם. ובינתיים בדקה הזאת אני אציג לכם את הדמויות שלי. יש לי גריף, קולן רפס, סקוויק, ליאון, פייפר, סרג', לו, סופיה, אמבר, ביירון, סטוג'ין, דיינמייק, אנד, ריקו בבל, ג'קי בי, ברוק, סנדי, טיק, אדגר שלי, קארל, נני, פם, דריל, קולט, בול, ג'סי, בואו, 8 ביטל, פרימה, ברלי, רוז, הניטה, גייל, פני, פוקו ופרנק. נכון, זה משעמם, אבל העברנו את הזמן. בינתיים יש עוד 20 שניות. אז בינתיים אני אגיד לכם שאני גם איתכם מסוקרן מה יהיה בעונה הזאת, וזה מאוד מעניין. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 מה זה? יו, שלי הנסיכה, איזה מגניב. עכשיו בוא נפתח את זה. מגניב לאללה. יו, וואו, זה הכל דברים חדשים. איזה סקינים. אבל אין לי כמובן ימים, להם אני גם ימים. וואו, תקשיבו, יו, ליגת הכוח נראה מדהים. מה אתם אומרים? בינתיים נעשה איזה משחק עם נעשה משחק בליגת הכוח. עם מי אתם תבחרו לי דמות? בוא נגיד דמות ניקח את קולט. וואו, קולט מתאים לפה. העונה הזאת היא עונה מאוד מעניינת. מעניין אותי איזה דמות תצא. אני לא בוחר את הדמות, כאילו פה אני בוחר. בוא נראה אם הוא יפסול את קולט או לא. מישהו מבא לי לקחת את גייל. מי הוא פוסל? אני בוחר את גייל כדי שנוכל לקפוץ איתו. כן, זה מה שאני עושה. יאללה, נכנסים למשחק. עכשיו אנחנו נצא. וואו וואו וואו, איך הם תוקפים אותנו. אנחנו חייבים לצאת משם. מגניב מאוד. מאוד מאוד מגניב. כן, אז בינתיים רציתי לדבר איתכם. אני יכולה לעלות עוד סרטונים של הציור. תגידו לי, תגידו לי באמת, ואני דורש, 3 לייקים לפחות, כן? נכון, נשמע עלוב, אבל תתחילו לתת לייקים. והערוץ הזה יתחיל לגדול. תעשו מנויים.
תצפו בסרטונים שלי, באמת, תשלחו את זה למי שאתם מכירים, מי שאתם רוצים. כי ככה, גם אינדי גיים התחיל, שהוא צילם סתם סרטון, שהוא פותח טבע. בקלאש רויאל. כן? אז עכשיו אני סרטון קצת יותר ארוך מכל הסרטונים שלי, ואני רואה שאתם פשוט לא מסתכלים. תגידו לי איזה תוכן לעשות, באמת, יש הרבה משחקים שאני יכול לעשות, רק תגידו לי, פאבג'י, מה, פיפה, מה? כמו אפשר גם פולסטארס, כי אני פשוט טוב פולסטארס. טוב, זה המשחק עד עכשיו. תראה בסרטון הבא, שאני מקווה שהוא יהיה בקרוב. האמת שהסרטון הבא, אני לא יודע אם הוא יעלה בקרוב או לא, אז בוא נגיד, כמו זה סיום מעניין. ביי.